יש אחד שהולך למעלה, לדוד, מתחמם וחוזר כמים חמים. בסדר? זה מה שקורה. אז כמו שאמרנו, המחלק מים הזה, המרכזיית מים, צריכה להיות נגישה לתחזוקה, לסגירת מים. עכשיו זה לכל דירה, כלומר אם יש משהו בדירה עצמה, אני סוגרת לעצמי. אני לא צריכה לרדת למטה לבניין, לסגור את המגוף הראשי, אוקיי? את השיבר הראשי. פה יש, טק, אחד, אני סוגרת את החמים, אני סוגרת את הקרים. עכשיו, מה הקטע? כשמדובר בדירה גדולה, וחדרי הרחצה מאוד מאוד רחוקים אחד מהשני, אנחנו נשים מחלק מים ראשי ועוד מחלק מים משני. בסדר? קרוב לחדר הרחצה הרחוק יותר. יש? תגידו לי שהבנתם את זה? כן? יופי. אני חוזרת על זה עכשיו באופציה אחרת. כשיש לנו בית פרטי, 2 קומות או יותר, יהיה מחלק מים בכל קומה, כמו במניין, אוקיי? לכל קומה, כי תחשבו, הצנרות לא יעברו ככה פתאום, והסתעפו בין כל הקומות.